שבאתם, שמחה להיות כאן. קליקר, כזה. אז היום באמת נדבר על איך להכין מצגת משקיעים, איך להבין מה המשקיעים חושבים, מה עובר להם בראש, מה האינטרסים שלהם. אני חושבת שזה משהו שקריטי לדעת כשאתם ניגשים למשקיעים, כי בלי להבין מה עובר להם בראש ומה המניעים שלהם, אז קשה מאוד לדבר על הלב שלהם. נתחיל בקצת הצגה עליי. אז אני יעל, היום אני בקרן סטארדום. איך הגעתי לביסי? אז הגעתי בעצם ממשפחה של יזמים, אבא, סבא, אחים, בעל, גיס, גיסתי, באמת כאילו כל מי שמסביבי, אז ארוחות שישי על טרם שיטים ודיל פלואו בוואטסאפ, ככה שזה ממש ב-DNA. בצבא שרתתי בסיירת מטכ"ל, הייתי במחשוב ובהטמעת תוכנות. אחר כך ניסיתי לסלול דרך לא סטארט-אפית, הלכתי לעשות ביוטכנולוגיה ותואר שני בביולוגיה מולקולרית, ולא הצלחתי להתחמק והתחלתי לעבוד בסטארט-אפים. הייתי 5 שנים מובילת מוצר בסטארט-אפ כזה בהייפר גרוב, ולאט לאט אחרי זה התגלגלתי ל-VC. הייתי 5 שנים בויולה ונצ'רס, קרן הכי גדולה בישראל, 5 שנים מדהימות, ולפני 5 חודשים הצטרפתי לקרן סטארדום, קרן early stage של 65 מיליון דולר, אנחנו עושים pre-seed ו-seed. קשת היא אחד המשקיעים העיקריים שלנו, אז אנחנו עושים המון השקעות בעולמות המדיה, גיימינג, קומרס וג'נרטיב AI. ממש הצ'ק הראשון, אז אם אתם בתחומים האלה כמובן תדברו איתי אחר כך. וזהו, מאוד אוהבת לעבוד עם יזמים בתחילת הדרך ולעבור איתם את הדרך הזאת. אז בעצם מה שאני רוצה באמת להבהיר לכם היום זה שסטארט-אפים זה לא קלישאה, זה באמת business of outliers. עוד מעט אני אראה לכם סטטיסטיקות ומספרים ואתם תבינו כמה קשה להיות יוצא דופן וכמה קשה להצליח. ולכן אנחנו בתור משקיעים ממש מחפשים את המחט בערימת שחת, או את ה-outlier הזה שיצא מכל ה... קלישאות הרגילות ויהיה משהו באמת באמת יוצא דופן או יוניקורן. ובעצם בשביל זה אני תמיד מאוד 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 חשוב לי להבהיר את השקף הזה, שזה איך בנויה קרן הון סיכון. אז ומפה אתם בעצם יכולים להבין איך אנחנו חושבים ומה עובר לנו בראש כשאנחנו רואים מצגת. אז דוגמה של קרן של 100 מיליון רק בשביל פשטות של המספרים. אז קרן של 100 מיליון עושה סדר גודל תקופת השקעה של 3-4 שנים. משקיעה בערך ב-20 חברות, כמובן הכל גנרי ויש שוני בין קרן לקרן, אבל זה ככה הבנצ'מרק. והמודל הקלאסי הוא שקרן לוקחת 2% דמי ניהול כל שנה. אז 2 מיליון דולר הולך לאופרציה, למשכורות, כל מיני אירועים וטיסות וכו'. ובעצם בגלל שזה אסט קלאס של סיכון מאוד גבוה, אז התשואה צריכה להיות יותר גבוהה מסתם לשים את הכסף בבנק או בנדלן או בכל דבר אחר. אז התשואה שהמשקיעים שלנו מצפים לה היא 3X, שזה נט, ואחרי כל הדמי ניהול, דמי הצלחה ודמי ניהול וכל הדבר הזה, בעצם על קרן של 100 מיליון אני צריכה להחזיר 400 מיליון דולר. עכשיו אין לי 100% בסטארט-אפים שאני משקיעה. סדר גודל ממוצע יש לנו בעת האקזיט 10%. מה שאומר שכדי להחזיר... תקופת ההשקעה של הצ'קים הראשונים היא בדרך כלל 3-4 שנים, ואז יש עוד 6-7 שנים ל-follow-ons. ובשש-שבע שנים האלה אתה כבר משקיע את הצ'קים הראשונים מהקרן הבאה. אז כאילו ה-4X זה על ה-10 שנים? כן, כן, על הכל. זה בדרך כלל גם 12 או 15. אז בעצם, אחר כך אני אדבר על זה, שאנחנו משקיעים היום ביוניקורן של 2035. אז
כל הזמן עובר גם את זה, זה כל הזמן צריך להיות לכם בראש. אנחנו לא מחפשים משהו שהוא פתרון לאיזה בעיה קיימת כרגע, אנחנו מנסים לחשוב מאוד מאוד רחוק, מאוד מאוד קדימה, ולהבין שזה יהיה גדול גם עוד 10 שנים. אז בעצם המתמטיקה אומרת שאנחנו צריכים אקזיטים מצרפיים של כל הסטארט-אפים שלנו בסך 4 מיליארד דולר. שאנחנו משקיעים ב-20 חברות, זה נראה לכם אולי משהו פיזיבילי וכליל, ממש ממש לא. אין הרבה אקזיטים של 4 מיליארד דולר בארץ. גם 0.5 מיליארד זה לא כל יום אנחנו שומעים על זה. והסטטיסטיקה היא ממש ממש נגדנו. זו סטטיסטיקה שהיא באמת mind-blowing בעיניי. יש פה לא רק עיקרון הפרטו, אלא הרבה יותר מזה. 5% מהסטארט-אפים יחזירו לנו 90% מההצלחה. כלומר, רוב הסטארט-אפים, כל הדבר הזה, 95%, או ייקשלו, או יחזירו לנו גג את ההשקעה שלנו, או יחזירו משהו כמו 1x, 2x, 3x, שזה לא מזיז את המחט כל כך. אנחנו מחפשים את אלו. את אלו שמחזירים לנו 10, 20 ו-100x, Monday לדוגמה. מי שהשקיע בסיד ב-Monday עשה לפחות 100x על הכסף. וזה באמת האוטליירים הגדולים, והם אלו שעושים את כל הקרן. אז אחרי 10-12 שנים שאנחנו מחזירים את הקרן, בעצם יש בין 2-3 חברות שעשו לנו את כל הדבר הזה. אז אנחנו ממש מחפשים את אלו היוצאי דופן שהתבלטו, ושנאמין שבאמת הם יכולים להיות הדבר הגדול הבא. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב לשים את זה בראש, ולהבין איך אתם יכולים להיות הדבר הזה. ואולי לא, ואולי ללכת למשהו שהוא לא מודל של הון סיכון. כל מיני דברים אסטרטגיים וכל מיני דברים כאלה. אז פה היה אנימציה, אבל לא נורא. אז מה בעצם אנחנו מחפשים? כשאנחנו מנסים לחפש את האוטליירס האלה, יש... תמיד תמיד זה באמת כלל אצבע של כל הקרנות, 3 T's, טק, טאם וטים. בעצם 3 פרמטרים שאנחנו הכי מסתכלים עליהם. אז הראשון באמת זה טק, אנחנו מחפשים עוד פעם מה מיוחד במוצר שלכם, בפתרון שלכם, זה לא חייב להיות בטכנולוגיה מאחורה, נגיד כל מיני דברים B2C, או אגב גם Monday, זה לא טכנולוגיית... מאוד עמוקה, זה יותר הממשק משתמש והפלואו והגו טו מרקט שלהם שהיה מאוד מאוד ייחודי. אז אנחנו מחפשים משהו שיהיה ייחודי, שיהיה מוט, זו מילה מאוד חשובה, זה חפיר, להגן על המבצר שלכם. משהו שאני יכולה לאחז בו, לדעת שאתם הצוות, המוצר שלכם הוא זה שיהיה שונה מכולם. זה יכול להיות איזשהו IP באמת, זה יכול להיות... הפרודקט מאוד מאוד פריקשנלס, זה יכול להיות איזשהו משהו רגולטורי שהצלחתם לעקוף, איזשהו growth hacking נורא ייחודי לכם, אבל משהו במוצר או בטכנולוגיה שיעלה מעל קו הרעש. הדבר השני זה השוק, אמרנו שאנחנו צריכים אקזיטים מאוד מאוד גדולים, זה אומר שהסטארט-אפ צריך לפעול בשוק שיש לו פוטנציאל מאוד גדול. אף אחד ממכם, לא משנה מה, לא יגיע ל-100% נתח שוק. אז אנחנו רוצים לדעת שהשוק הכללי יש בו מספיק לקחת, ושהוא באמת גדול. יש המון מוצרים שהם נראים נורא נחמדים, או הצוות נורא נחמד, אבל הפתרון הוא nice to have, ו-nice to have אף פעם לא מגיע להיות משהו גדול. כי ביום שיש משבר כלכלי או קיצוצים, בום, חותכים וזהו. משהו שהוא סטיקי ושהיוזרים לא יכולים בלעדיו, זה נהיה must have, וזה משהו שיצמח ויהיה סקלבילי ויהיה לאורך זמן. יש המון אפליקציות שהן מדהימות ומורידים אותם המון אנשים, ואף אחד לא נשאר למעלה משבוע. אין לזה טווח ארוך. מאוד חשוב שיהיה בייר מאוד ספציפי וברור. כשמתחילים להתפזר, זה אומר שיש לכם פתרון בלי בעיה. זה בדרך כלל מרמז על זה. ואז גם מאוד מאוד קשה להיות בסקייל, לא ברור מי צריך את המוצר הזה, מאוד קשה לגדול. יש טיימינג, חברות
שעסקו 5 שנים בטכנולוגיות הכי עמוקות של וידאו וג'ן AI, שלא קראו לזה ככה אפילו, נמחקו בין לילה, כשאופן AI וכל מיני חברים השיקו את המוצרים שלהם. לא תמיד אפשר לצפות את זה, כמובן. זה בטח לא היה משהו שהיה אפשר לדעת שביום אחד השתנו החיים שלנו. אבל זה משהו מאוד מאוד חשוב, לראות ששוק עולה ולא בירידה. סתם לדוגמה, פתרון לכל סנטר, זה יכול להיות שהוא פותר צורך מאוד מאוד גדול היום, אבל בעוד 10 שנים, האם יהיה כל סנטרס? לא יודעת. אז המגמה היא בירידה, ולכן זה לא משהו שאני ארצה להשקיע בו. כל מיני טק ג'יינטס, גוגל, מייקרוסופט, אמזון, מה הם עושים? האם יש לי סיכוי להיות הפתרון קלאוד הבא? כנראה שלא. יש היום את כל זאת אומרת, את כל פתרון הקלאוד. כנראה שאני לא יכול להתחרות בגוגל או באמזון בקור פרודקט שלהם, אבל בכל מיני דברים אחרים כן. אבל כן לראות כל מיני מרקט טרנדס, לראות לאן הם הולכים ומה קורה שם. אז באמת חשוב לשים לב לכל הדברים האלה, להבין שהשוק הוא מספיק גדול והוא גדל ושיש בו מספיק מקום. והדבר הכי חשוב ב-early stage, לא משנה מה יגידו לכם, בסוף צוות זה הדבר הכי הכי חשוב ב-early stage. כשאנחנו משקיעים בפרי-סיד או סיד, שבקושי יש מוצר, גם ככה מוכרים לנו רק חלומות, חייבים לראות את הצוות מולנו ולהבין שהוא זה שהולך לפתור את זה. זה יכול להיות בהתאמה לשוק, כאילו להבין שהצוות באמת יש לו איזשהו חיבור לשוק הזה, או ניסיון קודם, התאמה בין חברי הצוות. באמת הרבה פעמים, נגיד סינגל פאונדר, זה אחד הפחדים הגדולים של VCs, כי ללכת לבד את כל הדרך הזו זה מאוד מאוד קשה, וגם אתה לא יכול להיות הכל. ובסטארט-אפ, במיוחד בהתחלה, אתה עושה הכל. אתה פייננס, אתה מרקטינג, אתה סיילס, אתה HR, אתה עושה הכל. אתה חייב שיהיה איתך אחד או שניים אנשים שיעזרו לך בכל הדבר הזה. גם המון פעמים, במיוחד בארץ, רואים 3 חבר'ה, יוצאי 8200, עם רקע מאוד מאוד דומה, אופי מאוד דומה, כולם די הצד הטכנולוגי. עכשיו, זה מאוד לא משלים אחד את השני. משהו מאוד מאוד חשוב בצוותים זה שישלימו אחד את השני. שאחד יהיה יותר טכנולוגי, אחד יהיה יותר עסקי, אחד אולי יותר אופרטיבי או פרודקט, תלוי נורא בסטארט-אפ, אבל שיהיה איזושהי הטרוגניות בחברי הצוות. באמת ניסיון קודם או סקנד טיימרס, כאילו זה לא סתם שמשקיעים נורא אוהבים סקנד טיימרס, הם פשוט יודעים שהם כבר חוו את זה, והם יודעים מה עושים, ופשוט יותר קל, כמו ילד שני. ואיזשהו, באמת לראות איזשהם תכונות מנהיגות, להבין שאתם באמת יכולים להיות המובילים של הדבר הזה. אם אנחנו רגע עוצמים עיניים, מסתכלים קדימה, לחברה של 1,000 איש, 2,000 איש, 3,000 איש, כבר במצגת הראשונה אני רוצה לראות שיש לכם את הקריזמה הזאת, את מה שצריך כדי באמת לראות מנהיגות, וזה באמת באמת הדבר הכי חשוב. זה משהו, זה תכונה שאני לא מכירה מילה בעברית, אבל באמת בהקשר של הצוות, אז גריט, שזה היכולת והאומץ, אני אקריא את זה באנגלית, כי זה the courage to push through any challenge or obstacle thrown your way until you succeed. זה באמת לא לראות בעיניים, זה להבין שליזם הזה יש איזה ניצוץ בעיניים, שהוא לא משנה מה יעבור את הרכבת הרים הזו, כי זו באמת רכבת הרים, אני יודעת שזו קלישאה, אבל סטארט-אפ זה מאוד מאוד ארוך טווח, זה באמת רכבת הרים, בין אם זה ריבים בין הפאונדרים, שוק שנופל וקם, וקורונה ומשבר כלכלי ומלחמה, ובאמת צריך המון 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 רזיליאנסי כדי לעבור את הדבר הזה. אז אני חושבת שזה באמת, כאילו גריט זה המילה הזו שאתה מחפש ביזם. זה לא משהו שאפשר להעביר במילים, וזה לא משהו
בכלל קשור לניסיון, אבל כן, יש כל מיני סיפורים ודברים על הדרך שאתה יכול לזהות את זה, שהיזם באמת לא ויתר, ולא משנה כמה פעמים יגידו לך לא, ויגידו לך המון פעמים לא, אז לדעת שלא מוותרים. אז באמת הסטטיסטיקה, שוב, אנחנו נגיד רואים סדר גודל של 500 דקים בשנה, ומשקיעים בחמישה. זה אומר של-99% מהמצגות שאנחנו רואים, אנחנו נגיד לא. וככה כל הקרנות בעולם, אם לא פחות, אגב, לפעמים זה גם 0.5%. אז, כל החמש, בערך, אולי. תדר גודל, זה ממש לא, אל תקחו את זה, זה, זה 500 מצגות שאנחנו רואים, בין אם זה שלחו לי במייל, העבירו לי, חבר מ-VC אחר אמר לי, כן, אני אחזור לשאלות. השאלה היא כמה עברו לגמר, כלומר כמה עברו את התרה של לראות את המצגת, וכמה היו בתחום של הקרן שלנו. אז הרוב היו בתחום, כלומר לא הרבה מגיעים אלינו אם זה לא מהתחום. סדר גודל של 500 מצגות, עוד פעם מאקסלרטורים, מחברים, מהיזמי פורטפוליו שלנו וכל מיני כאלה, או פנו אלינו פשוט cold email. נגיד 200 פגישות, בערך 50 פגישות שניות, ונגיד 15 עולים לוועדת השקעה. אנחנו נגיד ספציפית מעלים קצת יותר לוועדת השקעה, כי אנחנו רוצים גם שהאינבסטמנט קומיטי שלנו יראה ויקבל כאילו סדר גודל של מה קורה בתעשייה. אנחנו אוהבים להביא גם דברים פחות בשלים, אבל יש קרנות שיביאו לוועדת השקעה רק כבר אחרי פול DD. זה נורא משתנה, אבל סדר גודל נגיד של 15, שממש כאילו ישבת כבר, אתה יודע מה התנאים, אתה עושה DD, ואז באמת, רגע, חמישה אנחנו משקיעים. לא, ממש לא. הוא שאל אם אנחנו מסתכלים על כל ה-500 ואז מחליטים. ממש לא, גם זה לא סדר גודל של זמן אפשרי. אנחנו לא מחכים עד סוף השנה. לגמרי, אפשר לראות 100 ולהתאים 5, אפשר לראות 500 ולעשות 0. בויולה לצורך העניין בשנת, ב-2022, עשינו נראה לי שתי השקעות, וב-2021 עשינו 12. אז עוד פעם, זה מספרים שקצת משתנים לפי תקופה, ומה קורה בשוק, ומה אנחנו רואים. נגיד עכשיו עם Generative AI, לנו בקרן, אז זה המון רעש, המון המון רעש. אז האחוזים יכולים להשתנות פה לשם, אבל סדר גודל, זה הסדר גודל. כן. חד משמעי, אני אדבר על זה. הוא שאל אם שלחנו אנשים לעשות שיעורי בית, ואז הם חזרו. חד משמעית, זה השקף האחרון אמנם, אבל אני אגע בזה. זהו, אז 99% מהפעמים יגידו לכם לא. אתם תעשו, תלכו לעוד קרן ועוד קרן ועוד קרן, ויגידו לכם לא. אז אני רוצה לבוא ולתת לכם קצת פרקטיקה על איך לבנות את המצגת הזו. המצגת הזו זה הכרטיס ביקור שלכם, זה הפעם הראשונה כנראה שהמשקיע יראה אתכם, כנ"ל האתר שלכם וכל הדברים האלה. זה הרושם הראשוני. אין שום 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 מחיר לרושם ראשוני. בפעם הראשונה הזאת אתם צריכים לתת הכל ולהיות סופר מקצועיים, ועוד פעם לחשוב על זה שבראש ראיתי כבר 500 השנה. משקיעים הם אנשים חסרי סבלנות, חסרי קשב, קופצים מנושא לנושא. את חושב שבבוקר אני רואה מרקטינג למשחות שיניים, בערב אני רואה משחק מובייל גיים, בצהריים איזה B2B SaaS, אחד לקומרס, אחד ל... לא יודע, בקיצור, לאורכי וידאו. אנחנו קופצים ממקום למקום, אין לנו קשב, אין לנו סבלנות, אנחנו צינים נורא, אנחנו ביקורתיים. אתם צריכים להיות
סופר 100% חדים על הדבר הזה. זה מה זה? אני לא, אני עכשיו? אוקיי, אז בלי הקו הכחול, זה הסטרקצ'ר הכי בסיסי, הכי, אז האוקיסטיק לגמרי. זה הסטרקצ'ר הכי בסיסי של מצגת, תעשו גוגל, the perfect pitch deck, או מה שזה לא יהיה, זה הסטרקצ'ר. פלוס מינוס הרחבה של competition, business plan, יותר מורחב, פחות מורחב, זה המסגרת. בסדר? הסדר הוא כמעט תמיד זה, אפשר להתווכח אם התים צריך להיות ראשון או לא, אבל מעבר לזה, זו המסגרת. רגע, אני אחזור עליה רגע. אני גם אחר כך, אם יישאר זמן, למרות שאין לי שעון, אז אולי שיר תספר לי אם יש זמן. אז אני אראה לכם את המצגת של Airbnb, אחרי שאני אקשקש על כל, על כל אחד מהנושאים האלה, אני הולכת להגיד לכם מה לעשות ומה לא לעשות, ואז נראה את המצגת של Airbnb, גם הכי קלאסי, YC, כאילו Y Combinator, מצגת שהם גייסו נראה לי 800 אלף דולר הראשונים, והיא בנויה ככה, פשוט, נקי וברור. אז יש לנו בדרך כלל טגליין, מה הבעיה? המון פעמים אני רואה סטארט-אפים מהממים, אין באמת בעיה, אין בעיה בשוק. מה הפתרון? למה הפתרון שלכם הוא זה שינצח? קצת על השוק, קצת על התוכנית העסקית, הצוות, ומה בעצם באתם לבקש? אני קצת אעבור צעד בשביל להתחשב באנשים. אז טגליין, שקף ראשון, מה אתם עושים? במשפט אחד, 8-12 מילים, מה המוצר, לאיזה קהל ואיזה ערך הוא נותן. אם אתם לא יודעים לעשות את זה, נגמר. אני רוצה לדעת במשפט אחד, מאוד ברור, מה אתם עושים, למי ומה הערך. זה באמת, זה אימון ממש ממש טוב בשבילכם, כדי להבין האם אתם פותרים צורך, למי, והאם אני יכול לצמוח עם הדבר הזה. אנחנו רוצים לראות ויז'ן מאוד מאוד גדול, לא מה אתם פותרים היום עם המוקאפ הקטן שעשיתם, אלא מה הוויז'ן הגדול. בדרך כלל להראות לוגו, סתם בשביל עוד פעם ויזואליות, אתם צריכים לתפוס את העין בכל דבר כזה, בכל שקף, אתם צריכים שהמשקיע ישים לב אליכם. אתם צריכים לתפוס את העין, אז זה הכללים העיקריים. ניד, מה הבעיה? הפתרון הכי טוב פה זה לספר סיפור. סיפור של לקוח, מיט ג'ון, ג'ון איז סיסו, יש לו ככה וככה בעיות. מה הבעיות שלו? כמה כאלה יש בעולם? למה הם חווים בעיה? מה קורה עם הכלים הקיימים? למה הכלים הקיימים לא מספיקים? מספרים, תמונות, סיפור אישי שלכם אולי, סיפור אישי של, לא יודעת, אולי למשקיע, של אחת החברות שלו. הנה נגיד הזדמנות להראות שעשיתם קצת שיעורי בית, אם אחד מהפורטפוליו של של המשקיעים שלכם למשל הוא לקוח, אז אתה ישר אומר לו, דיברתי עם דני, יש לו את הבעיה הזאת, הוא ישר ראה את המוצר שלנו, הוא התלהב, ואז פתחתם איזשהו שיח, איזשהו אינגייג'מנט. למה אני צריך אותך? למה המוצרים הקיימים לא עובדים? מה הפערים שיש בשוק? מה אנחנו הצלחנו לפצח? באמת, עוד פעם, להיות נורא נורא ברור, להבין שיש בעיה ושהיא ממש כואבת, ולהראות באמת מספרים, שיש הרבה אנשים שצריכים אותה. המון פעמים אני רואה סטארט-אפים, עוד פעם, זה בעיה חד משמעית, והפתרון שלכם יכול להיות מדהים, אבל יש ממש מעט אנשים בעולם שיצטרכו את הפתרון הזה. ולכן לא משנה מה, גם אם תגיעו ל-100% נתח שוק, אתם לא תהיו יוניקורן. אז תמצאו משקיע אחר שזה מתאים לו. כי קרנות און סיכון מחפשות חברות שיצמחו להיות חברות ענק. כולן. זה הנקודת מוצא הבסיסית.
עכשיו הסולושן, מעולה, קרנו, יש בעיה, מספרים, עכשיו, למה אתם? מה הצלחתם לעשות, או בתיאוריה, רוב הפעמים כמובן בפריסיד וסיד זה, מה אתם חושבים שאתם יכולים לעשות? גם פה צריך קצת למה, למה? כי עשיתי את זה 5 שנים בצבא, למה? כי אני הייתי לקוח פעם, וזה כאב שאני אתאבד כדי לעשות פתרון בשבילו, לא יודעת למה, כי אני הכי טוב בעולם במשהו, ולכן אני זה שיפתור את הבעיה. או ה-CTO שלי פיצח משהו שאף אחד אחר לא פיצח, וכו וכו. תמצאו את המשהו הזה, שבגללו אתם תהיו הצוות הכי טוב למשימה. מה הvalue שאתם נותנים? אמרנו יש בעיה. מה הפתרון שלכם עושה? מה הבעיות שדיברנו בשקף הקודם, שאנחנו פותרים הכי חזק? ולידציה, הכי באמת, כאילו עוד פעם, תראו לי איזה לוגו שאני מכירה, זה יפתח לי את העיניים ואני פתאום מתעורר באמצע הפגישה. תראו לי, לא יודעת, הצלחתם להביא לאדוויזורי בורד, או לעלות לשיחה עם 100 לקוחות מדהימים, כנראה שעליתם על משהו. או כנראה שאתם יודעים ממש טוב למכור, אני לא יודעת, אבל זה לא חייב להיות לקוחות משלמים. אבל אני צריכה לראות משהו שעשיתם איזושהי ולידציה, עוד פעם על קהל המטרה, המון פעמים בתחילת הדרך אנשים לא מפוקסים, רואים נגיד יש פתרון, אז הם מדברים עם פרילנסר, עם מישהו מ... לא יודעת, מגוגל, כאילו עם ספקטרום נורא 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 גדול של לקוחות, ואז אני כזה, זה גם, זה לא שם אותי על איזה משבצת של יש ניד לאוכלוסייה מאוד מאוד ספציפית, והפתרון שלי, כאילו הפתרון שלכם כמעט אף פעם לא יכול גם להיות ל-heavy heavy enterprise וגם ל-consumer. אז צריך איזה משהו באמצע. עוד ולידציה זה האם מישהו מוכן לשלם על זה. יש, היה לנו פעם סטארט-אפ שכולם הורידו אותו, באמת הגיעו ל3 מיליון הורדות ב... זמן מאוד מאוד קצר, אף אחד בחיים לא היה משלם על זה. אז אולי נמצא איזושהי תוכנית עסקית שזה יכול לעבוד, אבל אולי לא. אז צריך באמת להראות שדיברתם עם אנשים שלא סתם זה בעיה שלכם, והחלטתם לפתור אותה, ונראה מה קורה. רוצים לראות לוגויים, ויז'ואלס, נורא תלוי כמובן מה המוצר, אבל אם אפשר, איזשהו דמו קטן, איזה שהם תמונות, סקרינשוטים, לא יודעת, לקוח מרוצה, כל דבר שנותן ולידציה ומאיר פתאום את המשקיע באמצע הפגישה. דיפרנציאשן כמובן, אני אחזור על זה עוד הרבה פעמים, אבל למה אתם? למה הפתרון שלכם ולמה אתם? ו-keep it simple. מלא פעמים באים טכנולוגים, פתרו איזה משהו מדהים, אבל רגע שנייה, אני לא רוצה להיכנס לכל הקוד, רוצה להבין מה הערך. זה בכלל לא משנה לי מה עומד מאחורה. אם לקוחות מרוצים והם ירצו לשלם על זה, זה כל מה שאכפת לי. אז באמת, כמה שיותר פשוט, בטגליין אפילו תמיד אומרים שסבתא שלכם תוכל להבין את זה, אז באמת, כאילו, לנסות לדבר לקהל מאוד רחב. עוד פעם, אנחנו רואים 500 מצגות בתחומים סופר מגוונים. תשאירו אותנו באיזה משבצת, באיזה מקום שאנחנו יכולים להכיל, כי ברגע שתתחילו להיות יותר מדי טכניים ולהיכנס למלא מלא פרטים ולא להבחין בניכר לטפל, פשוט נאבד אתכם. משקיעים ממש לא אוהבים להרגיש טיפשים. וכשאתם מתחילים כאילו להיות יותר חכמים מהם, אז מחבא. ממש, we do X for Y by Z. כאילו, תנסו איכשהו להגיע למשפט הזה, ומנטרה כל הזמן, להיות כאילו הכי מדויק וברור וקצר ופשוט. זה לא כזה חשוב.
זאת אומרת, שאלו אם הטכנולוגיה צריכה להיות מסובכת או פשוטה. קודם כל, תלוי מה הדיפרנציאשן שלך, תלוי מה המוצר, תלוי לאיזה שוק. כאילו, יש מקומות שאתה חייב דיפ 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 טק בשביל לפתור בעיה. אין מה לעשות, עולמות מורכבים. ויש מקומות של אפליקציות וכל מיני דברים שבכלל הטכנולוגיה היא לא אישיו. ואז שם אתה צריך להראות למה הפתרון שלך, לא יודעת, יש אפליקציה דייטינג, יש מיליונים. הטכנולוגיה היא לא הבעיה. אז הטכנולוגיה כאן גם לא תהיה הפתרון, ואין אפילו בדרך כלל CTO לא נמצא בצוות או בחדר. במשהו בסייבר, אז תמיד יהיה משהו הרבה יותר טכנולוגי, נכון? אז יכול להיות גם וגם. הפיץ' צריך להיות פשוט. לא משנה מה עומד מאחורה. גם אם זה הטכנולוגיה הכי מורכבת, ועבדתם עליה 10 שנים, ופיתחתם 120 פטנטים, זה מה שאתה צריך לספר. זה לא מעניין אותי מה כתוב בפטנט. לא בפגישה הראשונה. בסדר? לא. זה לא, לא. אין, עוד פעם, כל תחום והזה שלא, יש תחומים שפטנטים חשובים, יש תחומים שלא. זה לא העיקר. העיקר הוא הסיפור. נכון. למה? השוק. יש לנו בעיה, יש לנו פתרון. עכשיו בוא נראה אם השוק גדול מספיק. נכון, אמרנו בהתחלה, טים, טאם וטק. טאם זה total addressable market, סליחה שלא אמרתי את זה קודם. וזה סך כל השוק שאני פונה אליו. אני, כמו שאמרתי קודם, אני רוצה לראות שיש טרנד של צמיחה. אני רוצה לראות שיש בעיה אקוטית, שיש איזה דחיפות, שיש, שמשהו קורה בעולם. נורא קל לקבל תשומת לב כשאתם מדברים על איזה בעיה בוערת. כן. אז זה מעולה. כן. הוא שאל אם גרטנר אומרים שזה צומח ב-15% בשנה. האם זה טוב? כן, זאת אומרת, קודם כל צריך לראות שזה בעלייה. או נגיד שוק מאוד בתולי, אז לא באמת אפשר לצפות. יש המון, במיוחד בפריסידים, אז יש המון שווקים חדשים. אף אחד לא ידע לפני 5 שנים איפה ג'ן איי או קריפטו. עולים, יורדים, עולים, יורדים. לא, אבל צריך גם לקבל איזשהו, גם כתבתי בסוף בי ריאליסטיק. נותנים לנו כל פעם מספרים, השוק שלי הוא 4 טריליון. הוא לא. לא משנה מה בניתם, הוא לא. שוק האי-קומרס, כולו, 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 הוא 4 טריליון. אבל אתם מוכרים תוכנה קטנה לתוך, דווקא, או רק לאנטרפייז הגדולים, או רק ל-SMBs. כאילו צריך להיות, לתת לי את המספר האמיתי, לא את מה כל השוק בעולם, כי זה פשוט לא מעניין. ואז באמת לראות שהשוק או הבעיה היא בעיה צומחת. כמה אחוזים? לא כזה חשוב. סדר גודל, אני אדבר רגע על טופ דאון ובוטום אפ. האם המוצר פונה להרבה תחומים באוכלוסייה? האם כדאי להתמקד? כן, כן, כן וכן. אין לך שום סיכוי to scale אם אתה מוכר גם ל-SMBs וגם ל-Big Enterprise בהתחלה. אתה חייב, כאילו, אין, המוצר הוא לא אותו דבר. אתה חייב להתפקס על משהו. אז אני אדבר רגע על טאם, סאם וסום. טאם זה total addressable market, זה נגיד e-commerce, 4 טריליון. סאם זה service, מה? כן, serviceable available market.
SMBs, או רק בגדים, או נערות בבגדים, או לא יודעת מה. ואז ה-serviceable obtainable market, זה תכלס מה השוק שאני יכולה. אז לא כל מוצר וזה שלו, אבל בשנתיים הראשונות אני יכולה רק ארצות הברית. בשנתיים הראשונות אני יכולה רק לטינג'רס. בשנתיים הראשונות, לא יודעת, כאילו, תמצאו את המשהו שלכם, או רק לאנטרפרייזס, או רק לגברים, או רק לנשים, לא משנה מה. אבל זה הטעם, זה כל מה שרואים מתחת לפני השטח, זה הדבר הגדול, זה הכל. הסם זה נגיד פה, והסום זה הלמעלה, זה מה שרואים בעין, זה הריצ'בל, זה כאילו משהו שאני יכולה באמת to obtain. מה לפי דעתך היחס הנכון בין טעם וסם? כי נגיד יש שוק של 40 מיליארד, הסם הוא 20 או 10? It's all bullshit. כאילו, אין יחס. רוצה לדעת שבעשר שנים הקרובות אני מאמינה שתוכל להגיע לככה. נראה לך שמישהו באמת מגיע לסום? לא, אף אחד לא מגיע. רוצה לדעת שיש פה משהו גדול, שיש מספיק אנשים, שיש מספיק נערות, בנות ככה, שרוצות רוצה לדעת שיש מספיק, ושזה גדל. מספיק וגדל, מספיק וגדל. כל הזמן, להראות מספרים, להראות סטטיסטיקות. יש גם 1,000 מקורות, וזה ממש לא תמיד אותו מספר, אבל זה סדר גודל. עוד... אוקיי, אז טעם מרגש הוא 2 מיליארד דולר, או אפשר להגיד סום מרגש. למרות שתמיד כותבים טעם, אבל זה בעצם הסום, הוא 2 מיליארד דולר. זה עוד פעם כלל אצבע של קרנות, ואני הכי אוהבת, רוב המשקיעים לדעתי הכי אוהבים, את הבוטום אפ. יש טופ דאון או בוטום אפ? טופ דאון זה לראות את כל העצים ביער ולצמצם עד לחבורת עצים, נגיד e-commerce, מתוך e-commerce fashion הוא, לא יודעת, 0.5 טריליון, ובתוך fashion e-commerce יש לי, לא יודעת, whatever, וזה 2 מיליארד. אז אתה לוקח או כמה ארגוני אופנה מבזבזים על תוכנה בשנה, זה מספרים נגיד שיש באינטרנט, זה, ומצמצמים ככה, ואתה גוזר את האחוזים של מה שתוכל להגיע אליהם, זה טופ דאון. בוטום אפ, זה פשוט יותר ריאלי בעיניי. מה המוצר שלכם? כמה לקוחות כאלה יש בעולם? כפול כמה הם מוכנים לשלם? הכל חלום, הכל תיאוריה, יש פה מלא הנחות יסוד, אבל אני רוצה לראות שזה החשיבה, וגם זו דרך ממש ממש טובה להבין איך אתם חושבים, וכמה באמת בדקתם, ולמי הלכתם. נגיד, באים אלינו המון ובדקו אך ורק בישראל, בעיה שהיא בכלל לא כל כך קיימת פה, או הפוך. אני רוצה לדעת, דרך זה נורא קל לי לדעת כמה עבודה אתם עשיתם, וכמה אתם ריאליים, וכמה בדקתם, וכמה ולידציה יש. וזה הסדר גודל. אני רוצה לדעת שיש, נגיד, לפני 5 שנים, נורא אהבתי איזה חברה, אבל היא התעסקה עם מעצבים מאוד ספציפיים, ולא היו מוכנים לשלם כזה הרבה. סכמתי את כל המעצבים בעולם, כפול 500 דולר, או לא משנה מה, לא הגיע למספיק. האם זה יגדל? כנראה שכן. אולי לא. אבל באותה נקודת זמן, לא האמנתי שזה יכול להיות גדול מספיק. אז גם אם הם יהיו מאוד מאוד מוצלחים, מישהו ירכוש אותם ב-100 מיליון דולר. ובסוף, כמו שראיתי לכם בסטטיסטיקה, זה לא מספיק. זה כאילו הגודל שוק, כמה משלמים בשנה על מוצר. לא, סתם אמרתי, עוד פעם, גדל ומספיק, גדל ומספיק. זה באמת, זה ככה, זה המצאות, זה סתם נתונים, אתם לא תגיעו ל-100% שוק, אז... עוד פעם.
שכירות שריאלי, ואתה יכול להגיע, ואחר כך ב-go to market plan, תראה לי איך אתה מגיע, 10 שנים, כאילו צריך, זה בסוף כלי להבין סדר גודל של כמה זה גדול, ואיך אתם חושבים. זה כאילו, שימו לכם בראש. מתחרים. לכולם יש מתחרים. אל תגידו לי אין מתחרים. אם אתם אומרים לי אין מתחרים, אז אין בעיה. פשוט כאילו איבדתם את המצגת באותו הרגע. אין מישהו שאין מתחרים, ואם אין מתחרים, אין בעיה בעולם. מה הדיפרנציאציה שלכם? המון פעמים נגיד, ב-early stage, באים אליי, להם אין את הפיצ'ר, אבל גם לכם אין. אז כאילו, מה, תנסו להבין, עוד פעם זה חוזר לבעיה ולשוק ולניתוח שאתם עשיתם ולוולידציה, או למה מיוחד בטכנולוגיה שלכם, או למה מיוחד בצוות שלכם, אבל תנסו להגיד לי למה המוצר שלכם, אם הכל ילך טוב, יקבל יתרון תחרותי. אני הכי אוהבת, יש כאילו שתי אופציות, או כזה רשימת פיצ'רים ווי, לנו יש את הכל ולהם אין כלום, או 2x2 כזה, Magic Quadrant, ואז בעצם ב-Magic Quadrant עדיף כאילו לקחת שני הדברים הכי הכי משמעותיים אצלכם, נגיד affordable ולא יודעת frictionless, וכמובן שאתם בצד ימין למעלה, אבל באמת לא להראות לי כאילו רק את, כאילו תמצאו בשר. גם הרבה פעמים מביאים לנו את ה... שני ישראלים האחרונים שזה, שכנראה היו אצלי שבוע שעבר, זה לא מתח... כאילו, תנו לי עוד בשר, תראו שיש שוק. עוד פעם, אם הקוודרנט ריק, זה בעיה. זה אומר שאין שוק, או שיש סיבה שאין מתחרים. בסדר? אם רק גוגל בתמונה, יש סיבה. אז פשוט תנברו, וזה עוד פעם עוד דרך להבין כמה חקרתם, כמה בדקתם, תגידו לי, דיברתי עם ככה וככה לקוחות, הם אמרו לנו שאנחנו יותר טובים, כי. דיברתי עם כמה לקוחות, והם ממש לא אהבו את X, כי ככה וככה, ולכן הפתרון שאנחנו הולכים לבנות הוא למעלה. הוא affordable ו-frictionless. סבבה? רגע, אוקיי. ביזנס. אני לא אכנס יותר מדי, אני לא אלמד איך להכין תוכנית עסקית, זה תשברו את הראש לבד, אבל אני כן אגיד לכם מה אני רוצה לראות. אני רוצה לראות ביזנס מודל, אני רוצה לראות איך עושים מהדבר הזה כסף. הרבה, גם פה צריך להיות נורא מפוקס, זה כנראה ישתנה, זה לא באמת מעניין, אבל אני רוצה לראות שחשבתם. שחשבתם על recurring revenue, חשבתם על one time, וחשבתם על rev share, ובדקתם, ושמעתם ככה וככה פידבקים, ואתם תלכו על הכיוון הזה, כי זה נראה לכם נכון, ורק עליו. לא עכשיו אנחנו ננסה לפה ולפה ולפה, אין סיכוי להצליח אם יורים לכל הכיוונים. צריך לחקור, להבין מה עובד, וזה. זה ישתנה 100 פעמים בדרך, גם בזמן הסטארט-אפ, בחיי הסטארט-אפ, יהיו כנראה אפילו מודלים חדשים שיבנו, שלא הכרנו. זה ישתנה, אבל אני רוצה לראות שחשבתם וחקרתם ובדקתם. שהצוות הוא הצוות הנכון למשימה. זה לא מעניין. אני אומרת, זה משהו שהולך להשתנות, אבל אני רוצה לראות שחשבת ובדקת, והגעת למסקנה כי... אנחנו יכולים גם להתווכח על זה, וזה יהיה מעולה, בגלל שיהיה לנו דיון, ואם יש דיון, זה אומר שזה מעולה. שנגיד, אני הייתי בבורד של שתי חברות, ואני ממש לא מסכימה איתך, אומר, מעולה, אני אשמח לשמוע פידבק, אני אשמח לדבר עם החברות ששינו את המודל העסקי, אני רוצה לשמוע. עוד פעם, מה שתכתוב פה, כנראה עוד שנה לא יהיה באמת, אבל אני רוצה לראות שחקרת, בדקת, וחשבת על זה. Go to market plan, איך אתם מתכוונים לצאת לשוק? גם פה, לא, עוד 10 דקות, וואו. איך אתם מתכוונים לצאת לשוק? באיזה כלי הפצה? עוד פעם, גם אם יש לכם פה איזה growth hack או משהו מעניין, אז מאוד מומלץ. גם, אמרתי את זה, להיות מפוקסים,
להראות משהו. אם זה קצת יותר בשל, אז להראות איזשהו טרקשן ראשוני. כאילו, עוד פעם, שפתאום באמצע הפגישה אני אתעורר, וואו, הם הגיעו לזה בלי מרקטינג ספנד? הם הגיעו ללקוח ענק והגיעו לדבר עם ה-CMO שלו? מדהים. כל מיני מיילסטונס השקנו באפריל, הגענו לככה, תראו איזה צמיחה, אם יהיה לנו ככה וככה כסף, נוכל לצמוח מאוד מאוד מהר. והכי חשוב, ועוד פעם, כמה שאני אראה יותר ולידציה, אני אשתכנע יותר. לפעמים אני חושבת שזה רעיון גרוע, אבל אם 20 לקוחות אמרו לי שזה רעיון מעולה, ואתה מראה לי לוגויים של חברות שוות, אז מי אני שאני אתווכח? אני ארצה לחפור בזה. כן. שאלה לאחר כך. הוא שאל איך מתייחסים לסטארט-אפים של B2G, זה תלוי בקרן, בפוקוס של ה... אם זה עונה על השאלות, מהמם, אם לא, לא. צוות. הכי הכי חשוב, אני לא יודעת למה, זה תמיד כאילו, אם אתם עושים גוגל, the best pitch הזה, זה תמיד כאילו בסוף. בעיניי זה השקף הראשון. זה נכון שבסוף אתה רוצה יותר, אתה רוצה לראות למה אתם הצוות הכי טוב למשימה, ורק אחרי שאני יודעת מה המשימה ומה המוצר, אז אני רוצה לדעת, אבל תכלס, ברגע שאני רואה אתכם, אני רוצה לדעת מי הצוות שיושב מולי, אז אני יותר אוהבת את זה בהתחלה. אבל בסוף, פרופשנל. אני עוד שנייה אראה את Airbnb, אבל פרופשנל. תמונות טובות, לא מפוקסלות, אפילו שהלכתם וצילמתם במיוחד, או עשיתם איזה קטע שהכל עם רקע ורוד, מקצועי. או ביחד, או תמונה של כל הצוות, אבל תמונה מקצועית. לוגויים, כל דבר שיתפוס לי את העין, שאתם הצוות הנכון למשימה. וברגע שלקחתם איזה תמונה מהלינקדאין כזה מפוקסלת וזה, זה פחות... זה פחות מקצועי, זה פשוט הכרטיס ביקור שלכם, זה הדבר הראשון שרואים. אם זה נגיד המצגת עברה אליי באיזה cold email, אני פותחת, אני רואה כזה סליידים, זה לוגו, לא, כלום לא מעוצב, זה מוריד, אין מה לעשות. אז פשוט... הוא שאל איך מתייחסים לצוות שהוא משפחה, גם. אחים שלי יזמים ביחד. השקעתי בסטארט-אפ של בעל ואישה שכאילו... התגרשו וזה אחרי. יש משקיעים שלא יגעו, יש משקיעים שסבבה עם זה. כל אחד, בסוף עוד פעם, האם אתם הצוות הנכון למשימה? אני רואה מלא כאלה שיש שם איזה שלושה מהמשפחה, וכאילו, ושניים הם לא באמת עושים שום דבר. לא מדברים עכשיו על חברות זה. זהו, the ask. באתם כדי לבקש כסף. מה תעשו איתו? כמה כסף? למה זה הסכום? פה באים אנשים ואין להם מושג. באתם לבקש כסף, אנחנו בנק. אנחנו מביאים כסף, אנחנו רוצים לראות כסף שיחזור אלינו בחזרה. מה אתם הולכים לעשות מזה? איך זה יכול להספיק לכם לשנה, שנה וחצי, לשנתיים? המינימום בדרך כלל זה שנה, זה ממש מינימום. רצוי שהכסף הזה יספיק לשנתיים. תראו לנו roadmap, תראו לנו שחשבתם, שבניתם תוכנית, כמה אנשים תגייסו, כמה תוציאו על מרקטינג, כמה תוציאו על R&D, כמה זה עולה, איזה באפרים צריך לקחת. תראו לנו שחשבתם. ה-no-no הכי גדול מהכל זה לעשות כזה דבר. או לפתוח את האקסל. לא פתחתם את הקוד, לא פתחתם את הפיגמה, לא לפתוח אקסלים. לא בפגישה ראשונה. אחר כך, תאמינו לי, בדאטה רום וזה, משקיעים יפתחו את האקסלים. נקי, ברור, היי לבל, להראות שחשבתם. בסדר? לדבר, זה אחד הדברים שהכי מפחידים את המשקיע, שזה תלוי בהכל, בצוות, במרקט, בזה. זה מה יקרה בסיבוב הבא.
אם זה שוק שמשקיעים לא כל כך אוהבים להשקיע בו, כמו נגיד בארץ B2C, איך יראה הסיבוב הבא? מה אתם צריכים כדי להגיע לסיבוב A משמעותי? ואז גוזרים אחורה, האם הכסף הזה מספיק כדי להגיע ל-KPI האלה? האם דיברתם עם קרנות ואמרו לכם, רק במיליון דולר ARR אני מוכן להשקיע? צריך לדעת מה זה המיילסטון הזה שאליו צריך להגיע, משם לגזור אחורה, לראות שהכסף הזה מספיק לרנווי המתאים, ואז לבקש את הכסף. ובעיקר, עוד פעם, לראות שחשבתם על זה עד הסוף, שבדקתם, שעשיתם מחקר מעמיק. עוד כמה שניות. כן. כמה שיותר. נורא משתנה בשנים ובהייפ ובשוק, ובאמת, כאילו, אי אפשר זה. אבל הכי... אין מינימום, אבל כזה פי שתיים. כאילו, זה לא... יש כזה בנצ'מרקים, כן? סיד של 3 ב-10. כאילו, יש כל מיני בנצ'מרקים, אבל יש גם מלא דברים יוצאי דופן. A זה 10 ב-40, B זה 20 ב-80, סתם. אפשר להמציא כל מספר, בסוף האבלואציה הנכונה היא מה שהטרם שיט שקיבלת. אצלנו בקרן, אנחנו משקיעים חצי עד 3, צ'ק ראשון. זה הצ'ק שאנחנו נותנים, 500,000 עד 3. לפעמים זה עם עוד 4 קרנות, לפעמים זה לבד, לפעמים זה עם אנג'לים. דולר. בוויסים מדברים אך ורק בדולר. אין שקל. לא. קומפטיטיב, תראה לי למה אתה, ולאורך כל המצגת תחשוב על סוואט. זה ממש בקצרה, תראו את זה אחר כך, זה Airbnb pitch deck. הכל כאילו by the book, פשוט, נקי, מה הבעיה, מה אני פותר, מספרים, סטטיסטיקות, קופץ לעין, גדול, צומח, יש שוק, דמויים, להלהיב אותי, לא משנה, כאילו זה קצת מכוער, אבל קצת להראות לי שאני אצליח להבין, כן, כן. זה בוואי קומבינטור נראה לי 800,000, מה ביזנס מודל, קומפטישן, רואים 2 by 2, מה אנחנו, מה זה, שני הפיצ'רים הכי הכי חשובים, זה נגיד, לא היה עובר, מה זה כל המילים האלה, תראו לי לוגוים, תראו לי מספרים, תראו לי משהו, פרס זה נחמד, מה אנחנו מבקשים, איזה KPI נגיע לזה, לכמה זמן, בכמה revenues, מהמם. אה? היום כן, אבל זה היה זה. זהו, זה החלק הכי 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 חשוב, הוא ממש קצר. בסוף, לא משנה מה המצגת, ומה עשיתם, ומה הפתרון שלכם, משקיע ויזם זה מערכת יחסים מאוד ארוכת טווח, במיוחד ב-early stage, עם מלא מאמורות בדרך, עם מלא קשיים, עם בורדים קשוחים, עם ירידות, עם מלחמות, עם משברים כלכליים, ההוא לא גייס, ההוא כן גייס, עוד משקיע שנכנס והשתלט על הבורד, מיליון צרות. זה מערכת יחסים, יש האומרים יותר מניסויים, בוואלי הממוצע של חברה הוא יותר ארוך מממוצע ניסויים, הניסויים היום זה 4.5 שנים ממוצע בקליפורניה, לא בישראל. אז כן, אתם תבלו יותר זמן עם המשקיע מאשר עם אשתך. אז כימיה, חיבור, לכל משקיע יש את השטיקים שלו, יש את אלה שלא אוהבים משפחה, יש את אלה שאוהבים, יש את אלה ששונאים תחום מסוים כי הם עבדו בו לפני 10 שנים והם בחיים לא ישקיעו בו, ויש הפוך, יש כאלה שיש להם פשן למשהו. קודם כל תלמדו, בכלל, תלכו לקרנות, תראו במה הן משקיעות. אין מה לבוא אליי עם חברה לא יודע, תוכנה למפעלים, כי אני משקיעה במדיה, קומרס וגיימינג. אז
אני פשוט כאילו, זה לא רלוונטי לי. אז אין מה, אז תיכנסו לאתר, ובאופן כללי, תלמדו לפני זה על המשקיע. אם אתם יכולים לדבר עם יזם שעבד איתו, להסתכל בלינקדאין, תבואו לפגישה, תגידו, דיברתי עם, או אם מישהו עשה לכם אינטרו, שזה יהיה חם, שתראו איזה, שלמדתם, שבדקתם, שלמדתם מפגישה לפגישה. בתחילת הפיץ' שמישהו שאל אם אני אקח עוד פעם פגישה, נגיד אחרי שנה, חד משמעית, אם כתבת, יעל אמרה שאני חייב להגיע לככה וככה יוזרים, כי אחרת היא לא מאמינה שיש לי שוק, ובאת אליי שנה אחרי זה וזכרת מה אמרתי, והוכחת לי אחרת, נדלקתי. בסדר? כאילו, תרשמו ותעשו פולו-אפ ותתייחסו ברצינות למה שאומרים. נכון שמלא פעמים אנחנו מחרטטים ואומרים לא על כל מיני שטויות, אבל אם יש דברים שיש בהם משהו, אז תלמדו מהם ותקבלו את הפידבק ותשתפרו, ואם תראו בסיבוב הבא שהשתפרתם מאוד ככה וככה, אז זה פשוט יגרום לנו להאמין יותר. אבל בסוף, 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 כימיה ובאמת כאילו קליק ווולידציה, וככל שתבוא עם יותר ולידציה ויותר כאילו, ואין מה לעשות, כימיה, אין לזה נוסחה, אז זה יהיה יותר מוצלח. תעשו פולו-אפ, תהיו אותנטיים ועם ביטחון, לא להפגיל, כאילו לא להפריז יותר מדי בחלומות ובזה, אלא באמת כאילו להיות ריאליים. זה, וממש לנהל את זה כמו פאנל, לא אופורטוניסטי, זה מי הקרנות הרלוונטיות, טיר 1, טיר 2, טיר 3, מתי פגשתי, כמה פגשתי, למה, מי יעשה לי אינטרו, עבודה, זה פאנל לכל דבר, ראיתם, 99% יגידו לכם לא, זה עבודה, צריך לבנות את זה בזמן המתאים, ברגע המתאים, ולייצר פומו, הכי חשוב. כן. אם הצלחתם בכל הדבר, אז יצרנו את זה. עוד פעם, לא להמציא, לא לשקר זה, כן? אבל לתת הרגשה שהרכבת נוסעת איתכם או בלעדיכם. דיברתי עם אנדריסן והוא אמר לי ככה וככה. וואלה, פתאום שמעתי באוזן שאתה מדבר עם קרנות טיר 1 אמריקאיות. אני רוצה, אין דבר שמשקיע יותר שונא שהוא אומר לא. ואז אנדריסן או סקויה נכנסים, ואתה כזה מרגיש ממש מפגר, ומה פספסתי. לא. אם זה אמיתי זה טוב. כן. זה לא באמת משנה אם אני אוהבת את המעצב שלך או לא, אבל אני רוצה לדעת שהשקעת וחשבת ונתת למישהו לקרוא את זה לפני, כאילו בסדר, טייפו זה סבבה, כל זה, אבל אם נתת לחמישה אנשים לקרוא את זה לפני, מישהו היה עולה על הטייפו לפניי. כן. אם משקיעים לו תאים עם אחד מהאדונים לפני גיוס, עובד במשרה ובפעיל העבודה הרבה. נורא תלוי. בסוף אנחנו מבינים שצריך להסתכר וכאילו לממן את עצמך. אבל כן, יש איזה משהו שאני רוצה לדעת שמישהו all-in בדבר הזה. אם זו הרגשה שלי שהוא all-in, ובינתיים הוא פשוט חייב את הכסף כדי לשלם שכר דירה, אז אני לא, אין מה לעשות.
אבל זה הרבה פעמים רק מראה שכאילו הוא גם עדיין הססן לגבי הדבר הזה. ואם אין לו את האומץ לעשות את זה, אז לא יהיה לו אומץ לעשות הרבה דברים בהמשך הדרך. כן, נגיד. בשלב, תחום, כבר מצמצם ממש הרבה. טירים, כאילו בסוף אם אתה יכול להגיע לעשרה טיר 1, מהמם. אגב, אל תתנסו עליהם את הפיץ' הראשון. לכו רגע לטיר 2, תעבדו על הפיץ', תקבלו פידבק. הכי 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 טוב זה שמשקיע, אנחנו כולנו חברים, כאילו המשקיעים וזה, אנחנו, הכי כיף זה לעשות דיל עם מישהו, זה להגיד, וואי, ראיתי משהו, אנחנו גם מכירים מה כל אחד אוהב ובמה כל אחד משקיע. אז שאני אציג אותך למישהו ואז אולי נעשה את העסקה ביחד נגיד, זה ווינר. חשיבה. מה בדקתם? למה זה צורך? כמה אנשים כאלה יש? למה אתם חושבים שהפתרון שלכם יענה על זה ולמה הוא יהיה הכי טוב? אם אני אשב איתך ואשאל אותך שאלה ולא תדע לענות, כי מישהו חיצוני עשה לך את זה, ביג טרנוף. צריך לדעת הרבה יותר טוב ממני כל דבר בשוק שלך, כי דיברת עם הלקוח, וכי שמעת, וכי זה על זה אתה חולם בלילה, וזה כל מה שמעסיק אותך. וזה סבבה שמישהו חיצוני עושה כל מיני דברים פיננסיים, כן? אבל את החשיבה מאחורי הדבר, אתה חייב לדעת. יכול להיות שהוא כיוון אותך לשם, יכול להיות שהוא עשה איתך עבודה להראות לך איך לעשות את זה, אבל אתה חייב לדעת הכל. כן. האם עדיין סטייט זה הטמפלייט הנפוץ ביותר לפרסים? לא, ממש לא. סייף באופן כללי השנה זה מה שיש, אבל לא. כל אחד וה... כאילו יש הרבה, כן, יש חלק שלו. תודה רבה.